שאנחנו אוהבים שלום. וחיתותו חרבותם לעתים, וחניתותם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה, וכן הלאה וכן הלאה. אידיאל. כמובן, האידיאל הזה לא יתגשם מיד, ייקח הרבה זמן, אבל זה אידיאל. וחיתותו חרבותם לעתים, וחניתותם למזמרות. ב', אנחנו, כמו כל המדינות שבעולם, לא יכולים להיות מדינה אוטרקית. מה זה מדינה אוטרקית? מדינה שמסתדרת לבד בעולם, בלי קשרים עם המדינות, עם מדינות אחרות. אי אפשר לשרוד, לא מבחינה כלכלית, לא מבחינה ביטחונית, אי אפשר. כדי לשרוד, צריך ידידים, עוזרים, הסכמים כלכליים, הסכמים הסכמים משפטיים, צבאיים, אחרת יהיה אפשר לשרוד. אמר בן גוריון, אחרי קום מדינת ישראל, אנחנו חייבים להוסיף לעצמנו הרבה מאוד מדינות שתומכות בנו. כל פעם שיש עוד מדינה, עוד מדינה, זה טוב. ג. לא להיות נאיבי. הם לא עושים איתנו הסכם בגלל שלמדו את הפסוק וחיתותו חרבותם לעתים. הם עושים איתנו הסכם כי זה משתלם להם. בגלל שהם מכירים מדינה אחת אחרי השנייה, את עוצמת עם ישראל, ומבינים שאי אפשר לשים אותנו בסוגריים. ברוך השם, זו בשורה טובה. כלומר, ההסכמים האלה איתם, זה שלא לשמה. מה אכפת לנו? אז זה שלא לשמה. שגויים פועלים שלא לשמה, זה לא חידוש גדול. ידענו זאת מזמן, מזמן, מזמן. שהם עושים שלא לשמה. אז מה? זה פוליטיקה? זה מסחר. זה לא מסחר בקנה מידה קטן. זה מסחר בקנה מידה גדול. אבל זה מסחר. זה היה הסכם אמירויות. הרב קוק שידע את ערכו וצורכו
להיות למחיה לדור דורים, של תחיית, של התחייה בתורתו. למה השקיע את זמנו ברבנות, בחול ובארץ, ובלהתעסק על ידי עצמו, בקטנות של היישוב, בטיפול השוטף, בצורכי הדת? האם לא היה עדיף שישקיע כל כולו בלכתוב וללמד תלמידים ולהתמסר יותר לישיבה בכל היום, ואת הדברים הקטנים המעשים שצריך שיעשו ימסור ביד רב קטן? כדי להנהיג מדינת ישראל, תחיית האומה הישראלית, לא צריך רב קטן. צריך רב גדול מאוד. רב קטן לא יצלח. זה צריך בשביל זה גדולי הדור. אי אפשר שרב קטן יעשה את זה. אין מה לעשות. עכשיו, הרבנות זה חובה. רבינו הרב ציודה דחק לתלמידיו שעסקו ברבנות. צריך לדאוג לעם ישראל, צריך לטפל ביהודים. צריך מנהיגות. פעם, כל ראש ישיבה, גם היה רב. גם היה רב של הקהילה. זה הלך ביחד. הוא היה גם רב בדין, וגם רב של הקהילה. הוא עשה את כל המלאכות. גם משה רבינו, הוא עובד מהבוקר עד הערב, ודן בדיני ממונות. התורה היא כוללת את הדברים העליונים, והיא כוללת את הדברים היומיומיים. זה תורה וזה תורה. עיין בין היה, שהיו דיינים שעוסקים בענייני דיינות מהבוקר עד הערב, לא יתייאשו, הם עושים לדברים האלה. וגם כשרות, וגם שבת, וכן הלאה. כל זה חלק מהתורה. כל זה. וכן, הוא אומר, שואל עליי, השקעת בחר להשקיע הרבה מזמנו ברבנות, יישוב, וכן פשוט תסמס שיוכרה מצוות שאפשר תעשה בידי אחרים. עליי אין הרבה שאלות.
Rabbeinu Rav Tzvi Yehuda Amar Leilech, Halachti. Lech la sok verbanit. Efo si Mishu Acher Yachol Yod Rav, אני זה עשה צידה. דוגמה, בית-אל. הרבה שנים אמרתי, תחפשו, תחפשו, תחפשו. חיפשו, מצאו מישהו נפלא. פשוט אס-אמס. מישהו אחר רוצה לטפל בזה, בשמחה רבה. למעשה, זה לא כל כך פשוט. על כל פנים, אני לא עונה לכל אס-אמס. זה בלתי אפשרי. מקבל הרבה ליום. 300, 400, 500, 600. פלוס מייל. פלוס שיחות בטלפון, פלוס שיחות בעל פה. אין לי זמן לענות לכולם. חלק אני עונה, חלק אני אומר, סליחה, אני לא יכול לענות. אין לי זמן, אין לי כוח. ואני עונה לאלה שלפי שיקולי לא ימצאו מישהו אחר. עוד שאלה. מצווה שאינה יכולה לעשות על ידי אחרים, שפותרת מלימוד תורה. מהו גדרם של אחרים? כאשר נמצאים בקבוצה. כולם מלפנים את המדרש, ומשימה צריכה לעשות על ידי אחד. איך נמדדים אחרים פה? תורנות. מחלקים. מצוות גיוס לצה"ל. האם עובדה שכל חייל שמצטרף יכול לתרום עוזר לצה"ל? זה נחשב מצווה שאינה יכולה לעשות על ידי אחרים, או שמסתכלים על המינימום ההכרחי לצבא, ויותר מזה נחשב על ידי אחרים. יש, הרגע, אין מספיק חיים בצבא. אין. מה נעשה? עצוב מאוד. אם כל החרדים היו מתגייסים, היה פותר בעיות. אפשר להציע להם תפקידים חשובים שאינם פוגעים באורח החיים החרדי. משגיחי כשרות וכו' וכו'. ואם נגיע למצב שלא נצטרך כל כך הרבה חיילים בצה"ל, נקווה, העם יגדל, אז צריך לצמצם את האורך של השירות הצבאי בשביל כולם. שירות הצבאי זה מונח על קרקבתא דגבתא. אני לא יכול לומר למישהו אחר, תניח תפילין בשבילי. כל בנים כרגע והצבא אצלנו הוא צבא לאומי. בא מישהו חשוב הציע צבא חכם וקטן. יפה מאוד. אבל לא נכון. יש הרצות שזה ככה, אצלנו זה לא ככה. זה מצווה שמוטלת על כולם.
Ça va, le humi. איך אתה רוצה לחיות במדינה? אבל אתה חומק מן האחריות ליטול חלק, להסתכל עליכם. אין שיחות על סיודה? תקיפות גדולה מאוד. בקרך ארץ ישראל. דחיית השירות יכול להיות. ביטול השירות, פטור, בשום פנים ואופן. גם יהושע בן נון הלך לצבא, גם משה רבינו הלך לצבא, ידוע. פעם היה סימפוזיון על זה. אמר פרופסור שמואל אוגו ברגמן, שיש בעיה בעם ישראל. יש שני עם ישראל, והם לא מבינים אחד את השני. לכן הוא סובר שחרדים צריכים לרדת לצבא. כדי שיוכלו להיפגש, חרדים ולא חרדים, ולדבר ולהכיר. אמר רב ציודה, שקויה. אתה צודק, שקויה. טוב, עד כאן היום.